ביומן החדשות הערב נשמע שתי כתבות שערך רון בן ישי כתבנו בקנטרה. השעה 06:00, הקרב על הסירה שבמעבורת קנטרה התחיל. אנשינו יורים מכל הכלים. מה שבולט הוא שהחבר'ה שלנו על כל פצצת מרגמה או על כל כדור נשיבים פעמיים. ליד הטנק שלו אנו מראיינים את סגן פריים. אני רואה ממול אש על הגדה ממול, אולי תוכל לספר לנו מי ואיר ואיך? זה היה כלי שהמטרה שלו הייתה לפגוע בו ולעבר אותו. בפגד השביעי הוא התרומם באוויר והוא בוער כמו שאתם רואים אותו עכשיו. עכשיו כשחוסל הטנק שממולך, מה אתה עושה? אני מחפש כלים אחרים ובינתיים רואה אש קלה חוסם את הכביש. תאמר לי, ראית חיילים יוצאים מן הטנק הבוער? לא ראיתי שום חיילים יוצאים, זו הייתה פגיעה ישירה. איזה טנק זה? זה קשה עוד לזהות בבירור, הוא היה מוסווה כשפגעתי בו. כן. אז אי אפשר לזהות, אחרי שהוא יגמור לבעור, הוא נזהה אותו. בשדה הקרב או משדה תמרונים, אחרי השקיעה בשדה. חזר ברעש אסתור שריונים, אחרי השקיעה בשדה. עלי על הטנק, צאי עמנו הטנק שלך ואת שלנו, אחרי השקיעה בשדה. השקיעה בשדה.